הייתם בתאילנד? אז זה לא העיסוי הזה, לא. עיסוי תאילנדי, עכשיו ברצינות. עיסוי תאילנדי מתבסס על הנחה של הרפואה המזרחית, שבגוף האדם זורמים פלגים של אנרגיות, והאנרגיות האלה נקראות מרידיאנים. עכשיו, המרידיאנים האלה עוברים לנו בגוף, והם מחוברים לגוף מבחוץ ומבפנים. הם בעצם מחברים את כל הגוף שלנו והנפש שלנו לדבר אחד שלהם. כאשר יש חוסר איזון במרידיאן, בעצם יש חוסר איזון באיזשהו איבר בגוף שלנו, שגורם לנו לתופעות שאנחנו רגילים ומכירים, שזה כאבים, מתח, כאבי ראש, תחושות כאלה ואחרות שאתם כולם כבר מכירים. המטפל בעצם, כאשר הוא מטפל בשיטה הזו, הוא בעצם מנסה לאזן את המרידיאן הרלוונטי, ואז כתוצאה מזה הגוף שלנו משתחרר, והתחושה היא תחושה של נוחות ורוגע ורפיון שרירים. כמובן שדברים כאלה צריכים להיות תמיד, אני שוב פעם מזכירה, מלווים במעשים ומטפלים מקצועיים, ולהתייעץ כמובן עם הרופא עם טיפול כזה או אחר מתאים לכם. העיסוי הזה משחרר חסימות בגוף, הוא משחרר רעלים שנוטים להצטבר בגוף שלנו, פותר כתוצאה מהשחרור של התסמינים האלה את הגוף שלנו, ונותן לנו רווחה והרגשה של נינוחות ושלווה. עיסוי שחלקכם מכירים ואולי התנסעתם בו בעבר, ואם לא אז באמת זה עיסוי מומלץ, עיסוי בעזרת אבנים חמות. המנהג הזה הוא מנהג מאוד עתיק, הוא בא עוד מתרבות האינדיאנים העתיקה, כאשר הציידים היו חוזרים מהקרב עם שרירים מאוד דפוסים, אז היו משתמשים באבנים חמות שהיו מחממים אותן, כאשר הרעיון הוא שהחום בעצם גורם לאגירת אנרגיה, וכאשר האבנים האלה היו מגיעות לטמפרטורה כמובן אופטימלית, היו משתמשים, שמים אותם על גבי הגוף וגורמים להרפיה של השרירים. היום נהוג להשתמש באבני בזלת שמקורם מהלבה, מהמגמה, כאשר הן מתקררות, הם כבר אגרו לתוכם את כל האנרגיה, והן מוכנות בעצם לשלב הטיפול. המעשה כמובן מחמם את האבנים האלו לדרגת החום האופטימלית, כזו שלא תגרום לחביות וכדומה, ובעצם מניח אותם על גוף המטופל באזורים המיועדים, שבהם יש לנו לחץ, שרירים דפוסים, דברים כאלה. החום והאנרגיה שמשתחררים מתוך האבנים גורם לרפיון של השרירים, להרגשה של נינוחות, להרגשה של רוגע. כמובן שזה מלווה גם בעיסוי ידני, מסיבי, וגורם לאיזושהי הרמוניה בהרגשה, בדרך כלל מלווה גם עם סוג מסוים של מוזיקה, אולי שמנים מיוחדים. זה סוג אחר של עיסוי שמשתמש בחומרים חיצוניים שבאים מהטבע, שונים לגמרי מה שאנחנו מכירים. המטרה שוב פעם להגיע למצב של רפיון השרירים, נינוחות ושלווה והרמוניה עם הגוף כמקשה אחת. עד כאן זרקתי עבורכם, אני מקווה, את רוב העיסויים שקיימים. יש כמובן עיסויים אחרים שמדברים על עיסויים עם מי ורדים ועיסויים עם עם שוקולד וכל מיני דברים כאלה. אני רציתי להתמקד בשיטות הנהוגות. יש עיסויים מפנקים עם שמנים וכולי, את הדברים האלה אתם בטח מכירים ולא זקוקים למידה ממני על הדברים האלה. בנוסף תוכלו למצוא למטה איזשהו לינק שמדבר על 5 טיפים בעיסוי בגב, שזה כל אחד יכול לעשות אחד לשני, בני זוג יכולים לעשות אחד לשני, טיפים קלים יחסית. הסרטון הוא קצת ארוך כזה, אבל לדעתי הוא שווה צפייה, ללמוד ממנו את הדברים הטובים ולנסות ליישם. אני אומרת לכם באופן אישי שאין כמו עיסוי טוב אחרי יום עבודה, אחרי לחץ, אחרי כל הטנס הזה. העיסוי הוא באמת דרך נכונה וטובה לשחרר את השרירים ולהגיע למצב של הרמוניה עם הגוף. עד כאן לגבי עיסויים. טוב, אז אחרי שפרקנו את כל הנושא של המסאז'ים, וזה חלק מאוד ארוך לדעתי, אני מציעה שהיום לסרטון הזה נסיים. אני מזכירה לכולכם, שוב פעם, יש לנו את המבצעים שרצים עד ה-15 לחודש, תממשו, תנצלו, כדאי לכם, זה דברים נחמדים, טובים, תפנקו את עצמכם.
לסרטון הבא. בסרטון הבא אנחנו נדבר על סאונות, על מעיינות מרפא, על השימוש ביתרונות בשימוש במעיינות מרפא, בבוץ, במלח, בכל הדברים האלה. בינתיים להיום אני מזכירה לכם כרגיל, אני אשמח לקבל מכם לייקים, ואשמח שתעשו שרים עם החברים שלכם ותצטרפו לאתר ביוטיוב, וכל הכלים שקיימים נגישים לכם, שתוכלו להשתמש בהם ולהיות איתי בקשר כמובן. כל הערה ודברים יתקבלו בברכה. לכם מסאז'ים בסטייל, שבוע מקסים של כולם, להתראות, ביי לכולם, ביי ביי.